שלום לכם אנשים. היום אני נכנס לתחת שלי אותך. אלק, היום אני נכנס לתחת שלי. השרת הזה של משעמם. די לחוש עליו. לא, אני לא אכנס על השרת, פרק ראשון בכל זאת ספיישל. אני אראה לכם את הבית שלי בסורווייבל. הכל כמו שאתם תראו עכשיו זה אמיתי לגמרי, הפקתי את זה לבד. כן, הוא לא הוריד מפה. תקשיבו, הוא היה על קריאייטיב. שלום לכם אנשים. מפה. מה פתאום? היום אני נכנס לתחת שלי בחברים, אל תאמינו לו. תאמינו. אלק, היום אני נכנס זה רגיל לגמרי. נודוס זה שיטי, למי שלא יודע. בסדר, הבאנו. די. אתה רואה שוטר ואפילו די לחוש עליו. לא, אני לא אכנס על השרת פרק ראשון בכל זאת ספיישל. אני אראה לכם את הבית שלי בסורווייבל. הכל כמו שאתם תראו עכשיו. כן, הוא לא הוריד מפה. תקשיבו, הוא היה על הוא כבר היה מוחרב. מפה. לפני שהתחלת אותו. חברים, אל תאמינו לא לו. בא לי דחיר. תאמינו, אל תשימו לב לנודוס. מה, אתה יודע מה גיליתי? זה אני אראה לכם. תסתכלו, זה הבית שלי. נודוס זה צ'יטי, למי שלא יודע. בסדר, מה, הבאנו. ואתה קונטייטן? הכל הפסקתי לבד. אתה נכון, רואה שוטר אתה ואפילו לעשות זה הקטנים את זה מעל? טוב, אז- כן, בדיוק. אז כאלה חברים. נו, מה, כן, ואתה קונטייטן? לה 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 לה, הוא כבר היה מוחרב לפני שהתחלת אותו. לה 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 לה. למה? אתה רוצה פצצה לראש? לא בא לי דחיר לראש. שחק. מה, אתה יודע מה עכשיו אני אראה גיליתי? לכם. ואתה קונטייטן? תסתכלו, זה הבית שלי. מה, אתה יודע מה גיליתי? מה, הכל ואתה הפסקתי קונטייטן? לבד, כמו שאתם רואים לבד. נכון, אתה יכול לעשות הקטנים את טוב, זה מעל? אז... מה? אז נו, מה, כן, ואתה כן. קונטייטן?